שבע גם ראינו את זה מול באר שבע כמובן את משחק הבית ואת הנוכחות שלהם הנה דלטו נכנס הפעם מתקיף את הקלוזאפ וסאב שתיים נהדר דלטו עד עכשיו ומתחיל דרך המסירה הזאת אחרי הנעילה של סטיב זק נימו דבי חייב לעזור עתה הזריקה הולך כמו שצריך מסירה לכיוונו של פיני מגיעה לאדם סמית בוא נראה אותו מול קרביץ סמית דלטון, יש לו את היד מחוץ הקשת, הנה הוא עושה את זה גם עם עבירה של ואן פליט. הביאו אותו, בדקו שמות אחרים, ואז הוא שחק במשחק הראשון בדיג'ון, היה לא טוב, אם אתה זוכר, לא טוב, ואז נפצע גם. נכנס לפני כחצי דקה, עוד אחד שיודע לזרוק ממרחק, שוב דלטון, שוב לשלוש, שוב אותה תוצאה! איידן דלטון is in the house! עכשיו של שני צהובים, נחתק לו על ידי ג'ונסון, צריך להיזהר מנן עלי. הנה דלטון, מקפיץ את האיש שלו ומרים עוד אחת! יו! לא מסוגל להחתי! שים לב, הכדור מגיע אליו בצד שמאל של המסך הטעיה קטנה, אופ! וויליאמס כמובן קופץ מאוחר בי 8 שניות ראשון הזיקות בחולון ניני, לזק, עוד מסירה לדלטון 3 סיסטים יש לסטיב זק אבל על שלושתם, או לפחות שניים מהם, חתום כרוקי אסיסט גיא בליני. הכנסות הכדור הנהדרות האלה של בליני לכאן, מוצאות את זק, שנועל יפה את אירבו, לא שהוא צריך הרבה בשביל לנעול אותו, חוץ מאשר להתכופף, וחולון כבר עשתה איזה. מוצא את ריימן, עוצר מחוץ לקשת, סינכון פנוי בפינה, ריימן רוצה לבד, ומסתבך ומתברבר. רגלנד עכשיו, שני אדומים איתו, משאיר למנקו תחת הסל, יופי לג'ונסון. הנה מגיע. דלטון, תולש, עולה! מה זה היה? תראו את זה. יש מגן, אין מגן, לא רלוונטי, אני נועץ, וזהו. תראה מאיפה הוא פתח את הפה כבר. שמע. מדביק את החסימה עכשיו ומשחרר את דוברת מול דלטון. קצת תקוע, יש מיסמץ' בצבע, מחפשים את תקבונו. אולי עכשיו, יופי של כדור, ודלטון! מגוון התנועות, כן, הקהל מברך את גיא. עם המאסטרו, דלטון, משתלט, מסתובב, מרים, יא! איזו שלשה נקייה! רואה לירושלים, רודפת, משריקת הפתיחה. איזה פה חסימה של דלטון עכשיו, הלא בסואן, ותראה את מנקו ממהר. דלטון מגיע. קמפ עכשיו מול רגלן. 3 שניות לישון ההתקפה. 2 שניות. מרים את זה לדלטון. זו פעולה פנטסטית שלו. 54, רבע המהפך של הרצליה. שים לב מה קורה שמגיע העזרה. קרביץ עוזר. איזה כדור של רגלן. ולא בפעם הראשונה שאנחנו אומרים את זה. דלטון עובר את אונואקו, קטנה לג'ונסון ויש לו נקודות וגם עבירה, דלטון בפעולה גדולה בדיוק מה שגיא גודס ביקש לא להתעקש ולא ללכת רק על זריקות מבחוץ הנה דלטון מוכיח שיודע ללכת פנימה מוצא כדור עם כדור נהדר ופאול בסל של קריס ג'ונסון הנה הזריקה מרחוק, והכדור של דלטון נכנס! סל ענק ברגע חשוב. דלטון היה בעניינים עם השלשה, עם החדירה, עכשיו עוד שלשה. ראינו ממנו משחקים השנה של 7 שלשות. זה לא שחקן שאתה יכול להוריד ממנו את העיניים ואת הידיים, אפילו לא לשנייה אחת. מול קריס באב. מעביר את זה לדלטון שלשה, נכנסת! עכשיו להמשיך ולבחור את השחקן המתקיים במשחק. אין עבירות לתת, מגיע עכשיו עם שון דוסון, קטנה לדלטון, שקולע, הוא מסתיים לו הרבע השלישי. יש עוד 4
הרבה זמן, אל תאבדו את הקצב, למרות שנותרו, אגב, עוד 6 דקות לשחק, מתחילים החיוכים ככה, על הספסל, הכיפים יש כאן. הרצליה נראה קבורה, הרצליה עופר רימה ידיים. הגנה מספיק אגרסיבית לדקות כאלה, היא אוכל בשביל פליני, באישית קשה לו לעבור שחקן, פה הוא נכנס לתוך הצבע, ומזין את דולטון ל-2 ועוד 1. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.